ברוכים הבאים למצגת של נופר אנרגיה לרבעון ראשון 2026. כלל המשתתפים במצב ההאזנה, אני מתכבדת להעביר את השידור לעופר ינאי, מנכ"ל החברה ובעל השליטה, ולאבי גולדה, סמנכ"ל כספים ופיתוח עסקי. נשמח אם תהיה לי מצגת גם. טוב, נעביר שקט, תודה. היי, שלום לכולם. אנחנו מסכמים את הרבעון הראשון של 2026, אבל גם בעצם חלק גדול מהבשורות שיש פה במצגת זה דברים שהם למועד פרסום הדוח. מבחינת מועד שאנחנו מפרסמים דוחות, המגמה שלי היא כל הזמן לנסות להקדים, כדי שנוכל לקבל קשב יותר גדול. הימים האחרונים תמיד עמוסים מאוד. אני יודע שכולכם הייתם בעוד מצגות ועוד מצגות היום. הרבעון הזה, בגלל ההחלפה של רואה חשבון, המעבר ל-EY, אז בסופו של דבר היינו צריכים עוד כמה ימים, וברבעון הבא אנחנו מצפים שזה כבר יהיה מוקדם יותר. יש לא מעט דברים גם שקרו שהם למועד פרסום הדוח, אז תשימו לב מה קרה שהוא בעצם למועד פרסום הדוח. ובנוסף, כל מה שנציג קדימה מבחינת הכנסות, למעט רק בשקף של גודל הפורטפוליו, ששם נציג את גודל הפורטפוליו הכללי, אנחנו תמיד מדברים בחלק החברה או חלק החברה האפקטיבי, יש בזה דקויות, אבל בשורה התחתונה חלק החברה. אז מה הדברים המשמעותיים שקרו ברבעון הזה? אני חושב שבסופו של דבר מה שאנחנו מציגים פה שני דברים שהם כביכול במגמה שהיא מגמה סותרת, אבל צריכו לעשות את שני במקביל. אחד זה צמיחה שהיא משמעותית יותר, גם בהיבט של הצבר המניב. צבר המניב, מכרנו את דורד, שהייתה חתיכת ענווה בתיק שלנו, ועדיין הפורטפוליו המניב כמעט לא נפגע. יש לנו בעצם היום 1.8 פרויקטים מחוברים, רק 0.1 מוכן לחיבור, ומתוך הפרויקטים המחוברים, אלה שכבר עובדים, כשאני לוקח בצד שמאל את החבורה שיפורש, תושלם החיבור, גימפאץ', פולי וסטנדל, שכולם בטווח של ימים, אז שמנו את זה כהחלו חיבורם, לוקח את כל ההכנסות, אני מדבר בעצם על הכנסות של מיליארד שקל, מחשמל, מפרויקטים ו800 מיליון שקל לבידה. לצד הצמיחה בסבר המניב, אנחנו גם עם עלייה משמעותית בייזום, הצלחה של הקדמה של תשובות המחלק שיש לנו בישראל, שזה פורטפוליו הגירה מאוד מאוד איכותי, מאוד מאוד טוב. הצלחנו להקדים את התשובות מ-2029 ל-2027. נופר ישראל הולכת על מסלול המראה מאוד איכותי מבחינתה לפני ההנפקה שלה. ועל אף הצמיחה הצלחנו בעצם לפעול ולעשות הרבה מאוד מהלכים לטובת יצירת מקורות שמקורות הוניים ומקורות אחרים, כך שהמינוף של החברה הוא נמצא היום ברמות מינוף שהן רמות מינוף מצוינות. בוא נעבור שקף. אז אותה תשתית בעצם, אם אני מסתכל בצד שמאל על הצמיחה, על הצבר, כלל הצבר צמח ב-21%, חלק נופר אגב צמח ב-39%, פורטפוליו הייזום 184% צמיחה, זה פנומנלי, זה בעיקר מתבסס אגב על הצוות המצוין של נופר ישראל, שנכנס פה לעוד ועוד פרויקטים איכותיים, עובדים נהדר ביחד. הקדמת תשובות מחלק זה גם אצלם, ובעצם ייזום של דאטה סנטרים, שנרחיב על זה בהמשך. סך הכל 350 מגוואט IT בטריטוריות השונות שלנו, עסקה עם בסר שפורסמה, ועוד הרבה מאוד דברים שחלקם אנחנו נתייחס אליהם וחלקם הם עדיין על האש. בצד של יצירת המקורות, מחירה של 742, תמורת מחירה שבעצם הפחתת מינוף, 742 מיליון שקל, שזה חלקה של אלומי בדורד. הכניסה לדורד הייתה מתוך כוונה שתהיה לנו חשיפה לקונבנציונלי. היה לי ברור שדורד צריכה לידר ברור, שיקבל החלטות כדי להזיז את העניינים קדימה. נערכתי לאפשרות שאנחנו זוכים בבמבי, שאני אוכל להיות זה שמקבל את ההחלטות ומקדם את הדברים בתחנה, וברגע שעמוס זכה, התקשרתי גם לאחל לו בהצלחה. יש שם הרבה מאוד אתגרים. מה שאני שמח בצד שלנו, שכל זמן שזה לא אצלנו, לפחות סיימנו את הסיפור הזה ברווח יפה ובצורה מהירה, ונתמקד עכשיו בהזדמנויות אחרות שלנו. טקס אקוויטי, פרויקט פולי, מספרים שמספרים נהדרים. בכלל, הצוות שיש לנו בארצות הברית, בעיניי לא מקבל מספיק כבוד. יש לנו צוות של 20 מקצוענים ברמות הכי גבוהות, אנשים עם 15 שנות ניסיון בתעשייה וצפונה, והם עושים דברים נהדרים בארצות הברית. נגיע לזה כשאני אדבר על נופר ארצות הברית. ישראל, סיימנו באמת גם את הסיפור של עסקת כלל, כשנשארנו עוד שוליים שם, שאני מקווה שבימים הקרובים יסתיימו. והנושא של זכויות בחורה זה אירוע שרצינו לצאת מזה כמכשיר שכיר. הרשות ניירות ערך הייתה צריכה קצת זמן, יותר זמן תהליך שלה, אז כדי לא להתעכב, יצאנו לדרך עם מכשיר שהוא מכשיר חדשני, שבעיניי אגב יכול להפוך להיות מכשיר מאוד משמעותי. אני אגיד איזה מילה רגע להיגיון במכשיר הזה, בסוף ב8.5 קופון לשנה, שזה סדר גודל של 250
יותר מעלות החוב של נופר, הרבה יותר הגיוני לעשות את זה מאשר לדלל את כלל בעלי המניות. איכות הפרויקטים שלנו אתם מכירים, הגירה 25% אבידה לקאפקס או 24% אבידה לקאפקס, שזה האבידה לקאפקס, תחשבו על כמה התשואה ההונית של זה. דאטה סנטרים, יש גם שקף בהמשך שאומר מה קורה אם אתה בונה ומוכר, בתוך 3 שנים כמה אתה עושה להון, צורות שהן דמיוניות. במצב כזה, ההיגיון של מכשיר הוני שהוא ללא דילול לבעלי המניות זה דבר שהוא דבר הגיוני. אני מקווה שהרשות גם תסיים את התהליכים אצלה, וזה יוכל להיות מכשיר שכיר, שבאמת יוכל להיות נגיש לכולם. מייזום לעשייה, הצלחנו להביא פה תמונות מכל האתרים, גם מפורש, גם גימפץ, גם פולי וגם סטנדל, כל הרביעייה שבעצם נכנסה עכשיו לתוך תהליכי החיבור. שמחים מאוד על זה. מזכיר שיש לנו גם בפורש וגם בגימפץ, החלפה גם של הוספה של הגירה בהיקף גבוה, מה שגם מקטין את רמת הסיכון של הפרויקט וגם מעלה את התשואה שלו. מבחינת הכנסות, מה שאנחנו מציגים פה זה עוד פעם, זה הכנסות פרויקטליות מייצור חשמל, חלק החברה האפקטיבי. אז הרבעון כלל בתוכו עלייה יפה מאוד בהכנסות ועלייה יפה מאוד באבידה. בשורה התחתונה, אם אנחנו כרגע נמצאים עם היקף פרויקטים של 1,000,000 בשנה הכנסות ו800, אז אפשר להבין שאנחנו כרגע רק מתחילים לראות את הענווה. פה בעצם ראינו, אני חושב, חודש מפורטפוליו פיינגייט וכו'. אז בוא נגיד שבשני רבעונים הקרובים אנחנו נראה התיישרות של הענווה מחשמל למספרים שאנחנו שמים בתחזיות. כרגע זה תמיד יש דילי מסוים, עד שזה נכנס, עד שזה מייצר ועד שזה באמת מופיע בדוח, זה תמיד בטווח של כמה חודשים. אבל ברבעון 2 הקרובים אנחנו כבר נראה את הדבר הזה באמת מתכנס. מבחינת הנושא של התחזיות, שמנו פה גם תחזיות פרויקטליות וגם תחזיות חברה. אני ארחיב על זה רגע, כי הבוקר נתתי את המצגת הזו לדירקטוריון שלנו, והם קצת התבלבלו לגבי זה, אז אני ארחיב כדי שיהיה ברור. פה זה רק פרויקטליות, כלומר בסך הכל מה שקורה ברמת הפרויקטים, ההכנסות והאבידה. אז אפשר לראות מה היעד ל-2026 ברמת הכנסות ומה היעד לאבידה. מה הדבר שיש לי לומר? אנחנו בשנתי שמנו הכנסות שהן הכנסות דומות, אבל ההכנסות פה הן מעט נמוכות יותר. למה הן נמוכות יותר? בגלל שיש לנו את דורד שמכרנו, הרווחנו הפחתת מינוף ב-742 מיליון שקל, אבל איבדנו את ההכנסות של דורד ואת האבידה של דורד, וזה דבר שהוא ברור. מצד שני, גם, בעצם לא מצד שני, באותו כיוון, גם ירידות בשערי מטבע. אם המטבע שלנו היה יורו או דולר, אז לא היינו צריכים להראות את זה, היינו אפילו נהנים מרווח כולל אחר על עליות השקל. אבל להיות שהמטבע שלנו הוא שקל, אז ירידה כזו, ירידה שאנחנו צריכים לקחת אותה בחשבון. יכול להיות שצריך לקחת החלטה לשנות את מטבע הייחוס של נופר, אבל זו החלטה שניקח אותה בחודשים הקרובים. ומה שחשוב לומר פה, שלמעשה בצורה ריאלית, אחרי שהם מורידים את השערי מטבע, מורידים את דורד, אנחנו בהעלאת תחזיות לעומת הרבעון הקודם. עכשיו, השקף הבא, לא לרוץ, רגע שנייה, לא לרוץ מהר מדי, לא, יש לך את התחזיות ברמת חברה. אתה עושה ספוילרים. אוקיי, חברה. אוקיי, אז עכשיו לעומת הפרויקטליות, יש את הנושא של תחזיות ברמת חברה. ההכנסות הן יהיו אותן הכנסות, כן, אבל ההבדלים הם שברמת החברה אנחנו מפחיתים את התקורות, את ה-G&A, מה שאנחנו לא לוקחים בפרויקטלי, ואנחנו צריכים להוסיף רווחי אקוויטי כתוצאה ממימושים. ההחלטה שלקחנו לגבי רווחי אקוויטי כתוצאה ממימושים, היא החלטה שמרנית ביחס לחברות אחרות שמכניסות את זה. אנחנו מכניסים רק מימושים שבוצעו בפועל. ולכן ב-2026 אנחנו יכולים להכניס את אותם רווחי אקוויטי כתוצאה מההכנסה של כלל, כי אנחנו יודעים כבר שזה בוצע וצריך להיות מושלם, אבל העסקה כבר חלוטה. אנחנו לא נכניס, מתוך מחשבה שאנחנו נגיד, נכניס שותף באירופה או משהו כזה, אנחנו לא מתכוונים להכניס פה את אותם רווחים, רק רטרואקטיבית. בשורה התחתונה, גם פה אנחנו עם אותם השפעות, וגם פה אנחנו רואים בעצם עלייה. השקף הזה בעיניי הוא שקף סופר מעניין, כי הוא בא, שם את הדברים באמת בלי לייפות, ובצורה הכי אמיתית שיש, ובצורה הכי ברורה שיש.
יש לנו היום בסך הכל סדר גודל של 800 מיליון שקל לבידה. זה מה שחיברנו. אגב, שימו לב לדבר היפה שאנחנו רואים, 0.5 מיליארד ש"ח מחוברים, 500 מיליון ש"ח מחוברים ועוד 300 מיליון, אבל את ה-0.5 הזה לקח לנו נגיד 15% מיום שנופר נפתחה, או 5 שנים מהיום שנופר נרשמה למסחר, 4.5 שנים, 5.5 מיום שנופר נרשמה למסחר, אז זה לקח 500 מיליון. ה-300 מיליון נוספים זה בחודשיים האחרונים. זה קצב הצמיחה של נופר בחודשים האחרונים. אפשר גם לראות קדימה, יש לנו עוד סך הכל 2.7 בצבר הבשל, כלומר פרויקטים שהם כבר נמצאים בתנועה. נשאר לנו להשקיע, סך הכל הושקעו בפרויקטים האלה כבר במה שלא מניב, כן? בכל המניבים, אתה רואים, יש 0 קאפקס להשקיע. אבל מה שלא מניב, יש לנו להשקיע, הושקעו כבר 5 מיליארד, יש לנו עוד 2.3 בפרויקטים שבהקמה להשקיע, ועוד 2.3 בפרויקטים שהם לקראת הקמה. והרוב ההון העצמי של פרויקטים בהקמה כבר הושקע. עכשיו, למה זה מאוד מאוד חזק? כי בסוף זה נותן תמונה מאוד מאוד טובה למה בסופו של דבר, כשאני משלים את הצבר הבשל הזה, כמה בסופו של דבר האבידה לחוב. קחו את האבידה קחו את החוב הנוכחי, תפחיתו ממנו את המהלכים שבוצעו, כי החוב הנוכחי הוא בדוחות, המהלכים שבוצעו, בין אם זה המחירה של דורד, ובין אם זה הזכויות בחורה, זה מהלכים, או פולי, זה מהלכים שמהלכים למועד פרסום הדוח, לא למועד הדוח. אבל בצורה אנליטית מאוד פשוטה, אפשר להגיד, אוקיי, זה סך הכל הדוח, החוב המאוחד, נפחית ממנו את הסדר גודל שצריך להפחית, ועכשיו נוסיף לזה עוד 4.6, וזה ה-2.7 אבידה. זה מכפילים של אבידה לחוב כולל בחברה, שבעיניי אין לאף חברה בישראל, וזה בעיניי אחת החוזקות המאוד מאוד משמעותיות של נופר, שהיא באמת חברה מאוד מאוד בריאה, במובן הזה של היחס חוב כולל להנבה כוללת, מספרים שמספרים מצוינים. הצבר הגלובלי, התלבטנו לגבי איזה תמונה אנחנו ניסינו, חשבנו עץ, חשבנו פאנל שמרכיבים אותו, זה מה שניסינו לעשות בשנתי, Enlight תפסו לנו את הקרחון, מצאנו משהו לא פחות טוב, יהלום שהוא פחות מלוטש, שזה בא לבטא את האיזום, ואיזום מתקדם, וככל שזה מתקדם למעלה, אז רואים את ליטוש היהלום. הצבר הגלובלי שלנו צמח ב-21%, חלק נופר צמח ב-39%, הצבר הבשל שלנו הוא כבר עומד ל-5.2, למרות מחירת דורד והכנסות של 3.1, אבידה, ראינו בשקף הקודם, 2.9. זה השקף היחיד במצגת שאנחנו מדברים במונחי 100%, מכיוון שבפורטפוליו שכזה, לפעמים אתה גם צומח תוך כדי רכישות, חשבנו שנכון גם להכניס את נתוני ה-100%, אבל הנתון המשמעותי זה כמובן אותם 22.8, שזה חלק נופר. מבחינת הנושא של איך הדברים זזים בפרמטרים השונים, אז שוב, הבריאות של החברה, נופר היא חברה בריאה, עובדים בצורה מאוד טובה, הנהלה חדשה ורעבה שיודעת לזוז קדימה ולהתמודד עם אתגרים, גם הם מחוברים ומוכנים לחיבור, למרות מחירת דורד לא ירד, וגם הייזום המתקדם שניזוק מאובדן דורד 2 לא ירד. בהקמה לקראת הקמה אנחנו רואים צמיחה, ורואים צמיחה מאוד מאוד יפה בפורטפוליו הייזום, שחלק גדול משם זה מגיע באמת מדברים שקורים בישראל, שזה באמת שוק רותח, והצוות שלנו לדעתי הוא הצוות הכי טוב שיש, עושים דברים שהם דברים נהדרים. נעבור רגע על מה שיש לנו בשווקים השונים. קודם כל, אני רוצה שתדעו, אנחנו היום מאורגנים בכל אחד מהשווקים, לא עם נציג, בסדר? יש לנו הנהלה מעולה, גם בארצות הברית, הייתי שם איתם יומיים במיימי לפני כמה שבועות בפורט לוטרדייל, הנהלה מעולה של אנשים בכל התחומים, בהנדסה, בהקמה, ברכש, בפיתוח עסקי, בהבנה של רגולציה, במימון, באמת אנשים שהם אנשים נהדרים. הפורטפוליו שרכשנו, אפשר לראות את הרווחיות שלו, רווחיות שהיא רווחיות נהדרת. אותה רווחיות היא נגזרת מ-PPA'ים של 17 שנה, כן, חלקם עם הייפרסקיילרים, נראה את זה בשקף הבא. יש לנו גם לא מעט דברים שנמצאים בייזום, אבל אני חושב שהחלק המרכזי זה דברים שבכלל אי אפשר עדיין, לא הגיעו לרף שאנחנו מדווחים עליו, ושמים אותו במצגות. השוק בארצות הברית מבעבע, יש הרבה מאוד הזדמנויות. עסקת פנגט הפכה אותנו לשחקן עם מוניטין מצוין, היכולת שלנו גם להתמודד על סגירת העסקה בזמן, וגם מהרגע שסגרנו עד הרגע שעשינו את הקלוזינג, הגורמים האחרים שרכשו את החלקים האחרים של פנגט התקשרו מאוד בקלוזינג, הדבר הזה בעצם יצרנו מוניטין מצוין, ואנחנו מסתכלים היום על אפשרויות צמיחה מאוד מאוד
מרשימות בארצות הברית. נעבור רגע לאירועים שקרו בזה, אז הצמיחה באיזום 1.7, מזכר הבנות לאותו טקס אקוויטי בפולי, חשמול תהליך פולי, תהליך חשמול פרויקט פולי, מה שנמצאים כבר בשלבים הסופיים, מדדים תפעוליים של פיינגייט. בסוף זה פרויקטים שהוזנחו במשך שנה, התברכנו בנופר שתחילת דרכנו הייתה כקבלן הקמה, זה אומר שיש לנו לא מעט מהנדסים, לא מעט מנהלי פרויקטים, לא מעט טכנאים, שאנחנו יכולים לנייד אותם לטובת משימות כאלה, והם באמת ביצעו שם ביקורים ושיפרו בצורה מאוד מרשימה את התוצאות, שאני מאוד שבע רצון מזה. הנושא של איסט אטמור שהתחיל לעבוד, זה PPA שנחתם עם הייפרסקיילר ל-17 שנה, ובעצם התחילו הכנסות משם. ואחד הדברים שבוערים זה כמובן נושא חוות השרתים, ובתחום חוות השרתים בארצות הברית יש התמחות מאוד מאוד גדולה, ואנחנו חיפשנו כניסה ראשונה, לא בטוח שזו הכניסה היחידה שתהיה לנו, אבל כניסה ראשונה לתחום, ומצאנו הזדמנות מעניינת, חברה שמה שהיא עושה, היא מפתחת תשתיות ייצור והספקת חשמל לחוות שרתים. הסיטואציה היום בארצות הברית מאוד מזכירה את הנאומים של מנכ"ל PJM לפני 3-4 שנים, שהוא אומר, אתם רוצים סולארי, אני יכול לתת לכם מקום ברשת בעוד 7 שנים, עכשיו זה מקום בעוד 7 שנים לדאטה סנטר. אבל מי שרוצה דאטה סנטר, הוא לא יכול לחכות 7 שנים, אז הפתרון של נעמיד לכם תשתית ייצור מבוססת על צינור הגז שעובד במקום, שיהיה מבוססת גז טבעי, בעצם מנועים של רולס רויס או GE מבוססי גז טבעי, שנותנים בעצם את החשמל, עד שתגיע הרשת, ובזמן הזה נחתום PPA, שהוא כמובן PPA מאוד איכותי, כי מוכנים לשלם טוב, וכי אין פה הולכה וחלוקה, הדבר הזה בסופו של דבר מייצר הזדמנות שהיא הזדמנות מאוד מאוד מעניינת. אלון רווה עסוק באירוע הזה, ומקווה שהוא יסתיים בהצלחה, כי יכול שהוא יסתיים בהצלחה, אז כמובן שנדווח. אירופה. נופר, משקל שלה באירופה הוא משקל גדול. אני שמח לראות שחברות ישראליות אחרות שהזניחו את אירופה, הבינו שצריך גם שם זה שוק שהוא שוק עם הזדמנויות, וראיתי שבוצעו מהלכים בתחום. אפשר לראות פה גם את הפייפליין הגדול קדימה, גם את הסך הכל אבידה מצבר בשש, זה מספרים שמספרים משמעותיים. אירופה מובלת על ידי אלה רייכמן, מנכ"לית שמובילה שם את הפעילות, אישה מאוד מוכשרת, מאוד חרוצה, עובדת מאוד קשה, וקרה שגם תהליך של גיבוש כל הצוות בעצם לצוות של פלטפורמה אחת. אז אנשים מוכשרים מאוד שהיה לנו בבריטניה, יודעים לטפל היום בבעיות שהיו בפולין וברומניה, וכולם עובדים כצוות אחד, אז זה באמת הייתה החלטה מצוינת להתקדם בצורה הזו. וכמובן, אירופה שסובלת ממחירי חשמל, אתה צריך לשים לב שיש לך PPA'ים או CFD'ים, שזה כאילו המקבילה, אבל ככל ולא, אתה יכול להגן על עצמך דרך להרכבה של סוללות. ברגע שאתה שם סוללות, אתה מעלה מאוד את הרווחיות. אנחנו כבר עם הפרויקטים, אנחנו כבר נערכנו מזמן להוצאת האישורים לסוללות, ואנחנו מתקדמים כרגע עם לא מעט פרויקטים של סוללות. בעצם כל הרומניות שלנו, למעט אלה שיש להם CFD, ששם אסור לשים סוללות. אנחנו שמים בעצם את אותם סוללות, מקבלים תעריף גבוה יותר, אבידה לקאפקס מצוין, באזור ה-20%, ובעצם מגינים על עצמנו מהתנודות במחיר החשמל של הפרויקטים הסולאריים. אז זה מהלך שהוא מהלך חכם, חשוב, עם הרבה עוצמה. בספרד אנחנו נאבקים עוד בבירוקרטיה הספרדית, ששם זה המקום השני שאנחנו צריכים להתקדם, אבל גם שם זה לקראת הבקעה. אירועים מרכזיים, חיבורים ברומניה, בשעה טובה גם גימפץ וגם יפורשט, אותם פרויקטים שעליהם אנחנו מרכיבים את אותו רכס סוללות 860 מגוואט האוור, צמיחה נוספת בפורטפוליו, חיבור של סטנדל, פרויקט ההגירה שיש לנו בגרמניה, ופולין, שעליהם מומן בהון עצמי, בעצם רוצים להחזיר כסף הביתה, גם נמצא בשלבים הסופיים. אגב, 75 מיליון זה על סף המהותיות כרגע בנופר, אנחנו מתקדמים בהיקפים בצורה משמעותית כמעט בכל דבר שאנחנו עושים. אפשר לראות את המשמעות של פרויקטי co-located. אם אתה התחלת מפרויקט שעלות ההקמה שלו הייתה 2,300 והאבידה היה 400, זה רווחיות, ואבידה לקאפקס יחס אחד. ברגע שאתה מתקדם, אתה עולה ל-900 על 3,500, זה כמובן דבר שהוא הרבה יותר טוב, ואתה עושה את זה תוך כדי שאתה מוריד סיכון. והדבר האחרון לגבי אירופה, כמו שבארצות הברית צריך למצוא את פיינגייט, גם באירופה אנחנו חושבים שיכולות להיות הזדמנויות דומות.
לא של צ'פטר 11, זה פחות מקובל שם, אבל כן שגופים שירצו לצאת, ואני חושב שנצליח לעשות התרחבות נוספת לפעילות האירופאית, דרך M&A הזדמנותי, קצת בדומה למה שעשינו בארצות הברית. ישראל, מאיפה שהתחלנו, וחברה שהיא כבר חברה נפרדת, נופר אנרגיה בישראל, זה שמה, אפשר לראות את הפער העצום בין המחובר ומוכן לחיבור. זה כל הלגאסי של נופר, השנים שהתרוצצתי בקיבוצים, מה שנמצא בהקמה ולקראת הקמה, דברים שכבר הצוות הקיים התחיל להביא, והפורטפוליו קדימה, גם בייזום מתקדם וייזום, שהם עושים באמת דברים שהם דברים מדהימים. הצוות הכי טוב בארץ, זו הסיבה שהבאתי אותם לנופר, ובאמת קבוצה שהיא קבוצה שעושה הישגים שהם הישגים מאוד מאוד יפים, ונוכל לשקף את זה כמובן בהמשך. הישגים, רק שקף נוסף. אז הקדמה של תשובות מחלק, אירוע סופר משמעותי, צמיחה בפורטפוליו, כניסה גם לפרויקטים של אגרו-וולטאי ופרויקטי מתח עליון, כניסה לבעצם פרויקט ראשון במתח גבוה בתעשייה בפניציה שקורה, וגם נחלה סולארית, שזה נישה שהיא נישה נאה, כי מדובר בפרויקטים באזור המרכז בעיקר. באזור המרכז כל מי שמבקש סולארי צריך לקבל תשובה חיובית, כי אזור המרכז הוא משווע לאנרגיה, חסרה אנרגיה בשעות היום, וההולכה לא עומדת באירוע הזה, ולכן הפרויקטים האלה הם פרויקטים שיש להם רוח גבית יפה מאוד מהרגולטור. עושים דברים יפים בישראל, וזה ממש בתחילת הדרך, זה יהיה פה גלגל תנופה מאוד מאוד משמעותי בשנים הקרובות, וצוות שהוא צוות נהדר. אוקיי, דאטה סנטר זה אירוע שמחזיק, נגיד, חצי מהמשרה שלי. בסוף אנחנו מסתכלים על רשת חשמל שעברה כבר מהפכה אחת בעשור האחרון, זה מהפכת האנרגיה המתחדשת, שמקורות הייצור מלהיות במרכז עברו בסופו של דבר לפריפריה, איפה שהגריד נמוך, ואז אתה לא יכול להשתמש בגריד, אתה צריך לתקן את הגריד. מהפכה של מחירי חשמל שליליים, שקורה רק בזכות האנרגיה המתחדשת, ופתאום, בלי זמן בכלל להתרגל למהפכה ההיא של האנרגיה המתחדשת, פתאום כניסת של המהפכה של אותם דאטה סנטרים. דאטה סנטרים זה קפיצות ביקוש, שהרשת אין לה שום סיכוי להתמודד איתם, שום סיכוי. זה כמו להגיד, אני שם דאטה סנטר קטן של, נגיד, דאטה סנטר בשוהם, זה כמו עיר חדשה, רק זה תוך שנתיים. זה כמו אפולה פעמיים, רק זה אפולה 80 שנה, וזה תוך שנתיים וחצי. עכשיו, מצד שני, הביקוש הוא ביקוש אדיר. אפרופו דאטה סנטר בחלל, בזה אני פחות מאמין, כי זה בסדר, הכלכלה מסתדרת בשביל לעלות לשם ולקחת את האנרגיה משם, היא פחות מסתדרת כשצריך להחליף את הצ'יפים כל כמה שנים. עם זה פחות מסתדר, אבל זה טוב לסיפור ההנפקה של SpaceX. ובסופו של דבר, אותן קפיצות מייצרת לנו הזדמנויות שהן הזדמנויות מצוינות. נתנו דוגמה לזה, מה שאלון עושה כרגע בארצות הברית, חברה שהיא נבנתה על זה, של להביא כוח לדאטה סנטרים, פשוט כדי לקצר את הזמנים. מה אנחנו רוצים לעשות בסיפור הזה? מה האסטרטגיה שלנו? אז קודם כל אנחנו כרגע עם 30 FGW ב10 שווקי חשמל, והדבר הראשון, הדבר שהוא הכי תחת היד, זה אם אנחנו יודעים לקחת capacity ולייצר על ה-capacity הזה דאטה סנטר. אני אסביר רגע את ההיגיון המסדר מאחורי זה. ניתן דווקא דוגמה מעולם האנרגיה, ושהיא דוגמה של כמה שנים אחורה. כשלפני כמה שנים אחורה היית מדבר על מגה סולארי, היית מדבר על משהו שהוא 10 דונם. ואז כשרצית לדבר על מגה אגירה, או מגה וואט-אאוור אגירה, פתאום היית מגלה שמגה וואט אגירה, הוא עולה נגיד דומה, אבל זה חדר, כן? זה חדר קטן. זה לא 10 דונם. אז המגה הוא מגה, אבל הסקייל הוא אחר לגמרי. ואם העצימות האנרגטית באגירה הייתה כזו שצמצמה מאוד השטח, העצימות הכלכלית של הדאטה סנטר היא אדירה ביחס למגה שאנחנו מדברים. זאת אומרת, ההבדל בין מגה וואט איי-טי למגה רגיל, בין אם זה מגה וואט אאוור או MGW או מגה וואט סולארי, זה הבדל שהוא הבדל אדיר. ולכן, הדבר המיידי שאנחנו עושים, איך אנחנו יכולים לנצל את היכולות שלנו. בסוף אנחנו חבר'ה שנמצאים כבר ב10 מדינות, יודעים להתנהל עם הרשת, להביא capacity, יודעים לעשות זונים, יודעים לעשות פרמיטים, יודעים להסתכל על הזדמנויות עסקיות, איך אנחנו יכולים קודם כל לעשות השבחה אורגנית. חסר לנו כמובן בתוך הארגון ידע של איך בונים דאטה סנטר, איך מנהלים דאטה סנטר, אוקיי, איך אנחנו מביאים פנימה את הטלנט, את ההנהלה המנוסה, בין אם זה ברמה של פרסונל, בין אם זה ברמה של עסקאות M&A,
והדבר האחרון זה M&A, שיכול להיות M&A בין בנכסי אנרגיה לטובת דאטה סנטרים, או M&A של פלטפורמה של דאטה סנטרים, או M&A של נכס, כמו שעשינו בבסר. אז זו האסטרטגיה. עכשיו, מילה רגע על הכלכלה, אני אתן לכם רגע מספרים את מה שאנחנו מדברים, שתבינו עד כמה צריך לקחת מחדש, להחזיר לשולחן הסרטוט מחדש את כל המחשבות על מה הערך שנופר יכולה לייצר לעצמה באקוסיסטמה החדשה הזו של ביקושים חזקים, של פריסה ב10 מדינות ושל דאטה סנטרים שאתה יכול גם להיות שם כשחקן. דאטה סנטר של 50 מגוואט IT, קטן מאוד במונחים העולמיים היום, קטן מאוד. עלות הקמה 13 מיליון למגה, זאת אומרת 650. זה בלי הצ'יפים, בלי ה-GPU, TPU, בשביל זה צריך בערך עוד 1.3 מיליארד, אבל זה לא הביזנס שלנו. אנחנו מדברים על הבניין עצמו, ההכנסות, ברגע שבא ההיפרסקיילר או הנאו-קלאודים של העולם, 90 מיליון, EBITDA 75, ואז אתה מגיע לשאלה, אם אני רוצה למכור את הנכס הזה, אני רוצה להציף ערך על הנכס הזה. אז מחירה של נכס, כשהסוחר הוא הייפרסקיילר, עסקאות שאנחנו רואים באירופה, זה ב-20x על ה-EBITDA. מה זה 20x על ה-EBITDA? זה ב1.5 מיליארד. עלה 650. עלה 650 מיליארד וחצי. מתוך ה-650 הזה, כמה זה הון? 100 במקרה הרע. בסדר? כי בנקים יודעים לתת פה מימונים שהם מימונים משמעותיים. אז אתה מדבר פה על 850, על 100 תשואה הונית תוך לוז של 3 שנים. אם מסתכלים אבל על פלטפורמה, אז פלטפורמה, אנחנו מדברים על בכלל, על מכפילים בפלטפורמה, שמקבלים יותר גבוהים ממכפיל של נכס, כי אתה אומר, אוקיי, זה פלטפורמה, הם ידעו לייצר ערך יותר, הם יביאו עוד נכסים, אז תלוי באיכות הפלטפורמה, אבל אנחנו מסתכלים על פלטפורמות, אתה רואה מכפיל בין 25 ל-40. אז מדובר פה בעצם על יכולת להציף ערך. עכשיו, מה זה תוספת ערך? של דאטה סנטר אחד קטן ברמת הפלטפורמה, 1.2, 2.3 מיליארד. זה להסתכל פתאום על העולם שלנו במספרים שונים לחלוטין ממה שדיברנו עד היום, ואנחנו רואים את ההזדמנות הזו. אנחנו עובדים פה בצורה מאוד נמרצת כדי לוודא שאנחנו לא מפספסים את ההזדמנות, אולי ההזדמנות הכי גדולה שהייתה אי פעם בשוק האנרגיה לטובת בעלי המניות שלנו. אז אם אני נראה עייף, זה בגלל לוח הזמנים המאוד מאוד אינטנסיבי שכל החברה עובדת בו. בואו נתקדם, עוד שקף. עסקת שוהם, רק בכמה מילים, 361 עלות רכישת הקרקע, חיבור 60 מגוואט MVA, 45 מגוואט IT. הפער, מה הפער ביניהם? הפער זה מה שאנחנו צריכים לעשות, להוציא על קירור, כן? זה בעצם הפער. זה משתנה ממדינה למדינה, במדינות קרות, אז 60 MVA, 50 מגוואט IT. שוהם, זה האבא לאומי לדאטה סנטרים, בגדול הכלל אצבע, אתה צריך להיות 100 קילומטר מריכוז אוכלוסייה, כי זה הזמן האידיאלי בלייטנסי. שוהם זה 100 קילומטר קו אווירי מגוש דן, חיפה, ירושלים, באר שבע, 80% מאוכלוסייה של מדינת ישראל. ואנחנו רואים לנכס הזה ביקושים מאוד אינטנסיביים. התחלנו שיחות על כניסה של סוחר, עוד לפני שיש לנו את החתימה של העסקה. אז אמרתי, נחשון באדם של מילה, יש לו גם יופי של טקס של כשהוא חותם עסקה, להביא איזו חלה גדולה, לפזר עליה מלך, לתת נאום לא קצר, ואז לזרוק את החתיכות של הלחם עם המלך לכולם. אמרתי, נחשון, תוודא שאתה לא... אני מתחיל דיונים כבר עם סוחרים, תוודא שאתה לא בורח. אומר, מילה זה מילה, וברוך השם אנחנו מרוצים. הם גם נשארים 10% בנכס, וישמחו גם להתקדם איתנו בתוכות השותפות לנכסים נוספים. יש להם גם ערך גדול בקשרים שלהם ובהיכרויות שלהם שמשלים אותנו. אז זו עסקת שוהם, ואנחנו ננסה שזה יהיה בצורה מאוד אינטנסיבית. ובשעה טובה אני מעביר את רשות הדיבור לאבי גולדה. אחלה. אז תודה רבה עופר, ושלום לכל המאזינים. פרסמנו בבוקר את הנתונים בדוחות הכספיים. אנחנו רואים פה סקירה קצרה, אנחנו לא נרחיב על זה, אבל בעיקרון אנחנו רואים באמת גידול מאוד משמעותי במאזן, ובשני פרמטרים עיקריים שקרו לנו ברבעון. אחד מהם הוא האיחוד שלנו, ושניים זה עסקת פיינגייט בארצות הברית. אז באמת סך הכל ההתחייבויות והון המאזן הפעם מגיעות לכמעט 13.3 מיליארד שקל. חשבנו שנכון פה להראות לכם דווקא את ההכנסות של ה-last 12 months בעצם, בשביל להראות את השינוי החיובי שקורה בחברה, ובאמת אנחנו רואים, אני מסתכל על באמת 12 החודשים האחרונים, שמסתיימים במרץ 2026, אנחנו רואים שההכנסות גדלו 341 שקל, לעומת המקבילה באשתקד 314, ובהתאמה גם
הרווח התפעולי עלה מהפסד של 40 ל-220, ורווח התקופה של ה-12 החודשים האחרונים מהפסד של 61 לרווח של 23 מיליון שקל. אתה רוצה לעבור שקף או ש... נעבור לשאלות. זהו, כן. באור הפער, טוב, אפשר... טוב, התקבלו כמה שאלות מהקהל. כיצד אתם מתכננים להגדיל את פורטפוליו הנכסים בארצות הברית, וכיצד אתם מתכננים להוציא לפועל את התוכניות המסיביות שלכם שם? יש לנו את, קודם כל מבחינה ניהולית, יש לנו הנהלה שהיא הנהלה מצוינת, שעושה את מה שצריך. אלון מוביל שם צוות שהוא צוות מעולה. מבחינת הנושא של איך אנחנו מתכוונים להרחיב, יש לנו גם את הדברים שבאופן אורגני, שאנחנו מרחיבים, וגם הרבה מאוד הזדמנויות נוספות שנמצאות על הפרק, וכמובן נעדכן עליהם ככל שהדברים יתקדמו. מעולה. מתי אנחנו צפויים לראות תרומה משמעותית של פעילות חוות השרתים בדוחות, משתקפים בדוחות? אז בוא נגיד, ניקח דוגמא את עסקת שוהם. עסקת שוהם, להביא אותה לענווה, זה סדר גודל של שנתיים וחצי. מבחינת מתי נתחיל לראות זה בצורה משמעותית בדוחות, יכול להיות שאפילו קודם לכן. כי יש גם הזדמנויות שכוללות בתוכם גם נכסים שהם נכסים מניבים, אז יכול להיות שנוכל להתחיל לראות זה בדוחות גם קודם לכן. זה בטוח תחום שהוא קודם כל, מה שעשינו פה בנופר, יצרנו את נופר DC, יש לנו מפל של שותפויות, זה חברה בע"מ שהיא תהיה שותף הכללי, ומפל של שותפויות, נופר DC הכללית, נופר DC ישראל, אירופה, ארצות הברית, ומתחתיה שותפויות לפרויקטים שהם פרויקטים ספציפיים, תחום שיהיה עתיר הון, יש גם הרבה מאוד ביקושים, ועשייה שהיא עשייה מאוד משמעותית, שאנחנו מאוד שמחים שזיהינו, התחלנו לזוז מוקדם, לא מוקדם כמו עזריאלי, אבל מוקדם, ואנחנו כרגע רואים הרבה מאוד דברים שאנחנו מאוד אוהבים. האם החברה עדיין בוחנת אפשרות להיכנס לאנרגיה קונבנציונלית? כן, אני רציתי שתהיה לנו אנרגיה קונבנציונלית. אני חושב שה-AI משנה את המשוואה, אתה חייב להיות גם שחקן של אנרגיה קונבנציונלית. דורד, עוד פעם, לא הסתדר, כי בגלל הסיפור שם של בעלי המניות, ובסוף היה צריך להיות שיהיה לידר אחד, עמוס, אמרתי, אני מאחל לו בהצלחה, אבל אנחנו מסתכלים על הזדמנויות אחרות, ותהיה לנו פאר גם אנרגיה קונבנציונלית. כיצד החברה הצליחה לשמור על תחזיות ההכנסות והאבידה למרות הנסיגה מעסקת דורד? אז האמת שפה נשמח אם תחזרי, יש שקף 10, אפשר להראות אותו. יצרנו שקף 10 בדיוק טובת האירוע הזה, אז אפשר לראות שבאמת מה היה בהכנסות, 1313, ואנחנו כרגע 1162, ירידה 65 בגלל המטח, ירידה של 159 הכנסות מדורד, ו-74 זה בעצם האצת הפעילות. אז אלמלא היה את זה, היינו מדברים בעצם על כמעט 1.4 הכנסות. אז בעצם האצת הפעילות, שלושה שווקים מרכזיים, זה ארצות הברית, איטליה וישראל, היא חיפתה על המחירה של דורד, שזה אירוע טוב, כי כנגד זה ירד החוב גם בהיקף משמעותי, וירידת מטח, שזה כל זמן שנמשיך לדווח בשקל, אלה צרות טובות שאנחנו צריכים לספוג. וזה אותו דבר באבידה. האם יש לוחות זמנים להנפקה הצפויה של נופר ישראל, ומה המבנה המתוכנן להנפקה כזו? אז קודם כל, בהתחייבות, בעסקה עם כלל, אמרנו שזה יהיה תוך שנתיים מהעסקה, שהעסקה הייתה בדצמבר האחרון. אני מתכנן, אני הולך למסע יחסית ארוך, טס מחר למסע דילוגים ארוך בארצות הברית ובאירופה בכמה יעדים, אבל איך שאני חוזר, אני מתכנן שנתחיל פגישות מקדימות יחד עם נדב ברקן ויחד איתי עם מנהלי ההשקעות הראשיים, ואחרי זה נחליט על העיתוי המתאים להנפקה ונוציא אותה לדרך. איך אתם רואים את מבנה ההון והחוב הנכון של נופר? מה שאני רוצה לצמוח ורוצה לצמוח בצורה בטוחה. אז כדי לצמוח ולעשות את זה בצורה בטוחה, בעיניי אתה תצמוח, תביא את הכישרון היזמי שלך, הכל בסדר, אבל הרמות מינוף צריכות להיות בין 80 ולמטה מכך, 70 או פחות מכך. אז ככל שמצליחים לעמוד בצורה הזאת, אז אני חושב שאנחנו בסדר. הדרך שלנו להגדיל את ההון עוברת דרך מימוש נכסים, מה שעשינו בצורה מאוד אינטנסיבי בתקופה שהייתי ממלא מקום מנכ"ל, מימושים שאני חושב סך הכל משהו כ-850 מיליון שקל. אפשר גם להגיד שדורד אגב זה מימוש, 742 זה מימוש מאוד קצר, מנכס שרק הכרנו וכבר נפרדנו. אבל מימוש נכסים, הכנסת שותפים במקומות שיצרנו ערך, ההון של נופר ישראל, ההיסטוריה, 300 מיליון שקל,
כלל נכנסה וקיבלה עסקה מצוינת לדעתי, לפי 1.3 לפני הכסף, אז זה גם סוג של מימוש שהוא בעצם מאפשר לנו. והדבר האחרון, זה באמת מכשיר של אותם מניות בכורה, שהוא מאוד מאוד הגיוני עבורנו, דווקא בגלל שאנחנו יודעים לעשות פרויקטים בתשואות שהן מאוד גבוהות, לייצר מנגנון של שכבת ביניים כזו, של מניות בכורה, שיספגו אליהם חלק מהאפסייד, אבל ישאירו הרבה מאוד אפסייד מעל, בשביל כלל בעלי המניות. אתם יכולים לחשב בעצמכם, כששמים מתקני הגירה ב-24% EBITDA לקאפקס, מה המשמעות שזה רץ, כשאתה משתמש במניות בכורה, ומה שאני מתאר זה רק על החלק, זה על הקאפקס, לא על החלק העוני, על החלק העוני התשואה גבוהה יותר. איך אתם רואים את מגמת מחירי החשמל באירופה? אני חושב שפה זו שאלת השאלות. ההסתכלות של חלק גדול מהמשקיעים באירופה היא הסתכלות פסימית על מחירי החשמל. אירופה, צריכת החשמל בה היא די קבועה, כבר 5 שנים על 2,700 טראוואט האוור. בעיניי הפסימית הזה מייצרת לנו הזדמנות, כי בראייה שלנו ביקושי החשמל באירופה אמורים לעלות, וזה משתי סיבות. סיבה אחת, בגלל שיש כל כך הרבה שעות שליליות, ויש יותר ויותר שעות שליליות ברקע, הדבר הזה בסופו של דבר אמור לייצר אינסנטיב. אני חושב שדילגנו על השקף של הגירה, פורטפוליו הגירה, תראי אם את יכולה למצוא אותו רגע, נדבר עליו. אז בעצם יש כרגע פרויקט היברידיזציה עצום שזז קדימה, ואותה היברידיזציה, כשמכניסים סוללות, זה אומר שיותר ביקושים, ואחרי אנחנו נראה עלייה בביקושים בשעות הרלוונטיות. הדבר השני שמוסיף לעלייה בביקוש, זה אגב עלייה שעתית, היא לא עלייה אבסולוטית. והדבר השני, לא זה, עוד אחד. כן, הנה. פה אפשר לראות באמת את אותה עלייה בשעות שליליות, אפשר לראות את אותה איכות של EBITDA לקאפקס, שבאמת באיכות מאוד מאוד גבוהה. אז ברגע שיש את אותה עלייה בשעות השליליות, נוצר פרויקט ההיברידיזציה. הדבר השני זה אותם דאטה סנטרים, משיחות שיש לנו עם ההייפרסקלרים, הם אומרים לנו שיש כבר כמה מדינות באירופה שהם לא יכולים לקבל capacity. זה אומר שהם כבר הזמינו כמות כזו של כוח חישוב, שצרכי האנרגיה שם, בטווח של 3 שנים הקרובות יעלו מאוד את צריכה, ולכן התפיסה שלנו שחולשת המחירים היא זמנית, ושזה מייצר הזדמנויות קנייה. זהו, אין שאלות נוספות. רק מילה לגבי אלומי, יש לנו חובה אחת לציבור המשקיעים. בסוף, עניין משמעותי באלומי היה עניין דורד, עכשיו שדורד כבר איננה על הפרק, אנחנו צריכים לקבל החלטה לגבי תיחום הפעילות. זה משהו שנתייעץ בנושא עם בעלי המניות שלנו וגם בעלי המניות של אלומי, וגם מחזיקי אג"ח, ונחשוב על מה הדרך הנכונה ביותר והטובה ביותר לבצע תיחום פעילות, ואני מקווה שנצליח לגמור את הכל ברבעון הקרוב. תודה רבה לכולם. תודה.